ויהי ערב ויהי בוקר. זה הפסוקים הראשונים של התורה שחוזרים כמה פעמים, ויהי ערב ויהי בוקר. עכשיו, יש לנו כמה יהודים שנמצאים כל לילה בסכנה. אז התורה מדברת בצורה ברורה ומדויקת. אומרת לנו שמתי שיש ערב, ישר יש בוקר. אבל אחרי הבוקר יש כל מיני דברים, את האור, את המים, היבשה, הבהמות וכו'. מה לומדים מזה? שהערב זה מלשון עבר, עבירה, והבוקר זה מלשון קרוב, קרוב אליך הדבר. וכל דבר שעובר עלינו, שבו נמצא חושך, אז ישר צריך לעשות אותו בוקר. זה אומר קרוב. וליקוטי ההלכות, ההלכה הראשונה אומר שהבן אדם צריך לקום כאריה בבוקר. והוא מסביר על זה שהבן אדם צריך למצוא כל הזמן נקודות טובות בעצמו ובכל מה שהוא עובר, בכל שהוא עושה. אז העניין שהוא לוקח את העניין של הבוקר, שהבן אדם צריך למצוא קודם כל דברים טובים בעצמו בשביל להתחיל את עבודת השם. זה אותו דבר של הערב שהוא עבר, הוא רחוק, אז הוא צריך להתקרב, ובשביל זה הוא צריך למצוא נקודות טובות בעצמו. רק על ידי זה יהיה לו שמחה, ומשמחה אהבה, ומהאהבה את ההודעה לבורא עולם על כל החסד שהוא עושה. וזה מה שמשה רבנו אמר לו בדיוק אחר החטא העגל. אמר לו, גם ככה נשאר עדיין נשאר טוב. קצת, אבל הקצת דוחה את הכל. אז האור, גם אם הוא קטן, כמו בחנוכה, דוחה את החושך, אנחנו מגיעים. והאור שלנו מגיע ודוחה את כל החושך. אז אל תדאגו, יש בוקר, הבוקר הוא בעצמנו, למצוא את הנקודות הטובות. והערב יכול להיות קצר מאוד, רק אם אנחנו נשארים בחושך, אז יש לילה. אם לא, יש ויהי ערב ויהי בוקר.